name is Sergey Rikhter. I'm 23 years old from Rehovot, and I'm an Olympic shooter. I think that at age 13 or 14, I came to the Olympic Games in Herzliya to Israel and I saw a lot of players with all kinds of clothes and beautiful clothes and all this around me. And something like that hit me. I wanted to be there and until the end, with the head in the wall, we got it. כל העניין הזה של לקום בבוקר כל יום, לבוא ולנצח את עצמך מחדש, זה משהו שהוא ממכר קודם כל. אתה תמיד רוצה לשאוף ליותר, אתה תמיד רוצה להיות יותר טוב, אתה תמיד רוצה לשפר, אתה תמיד לומד, כל יום יש משהו חדש. אני בן אדם שהוא מאוד צריך את התזוזה שלי, אני לא יכול לשבת באותו מקום. בתור נער, מאוד היפר, מאוד בעייתי, מאוד בלאגניסט. לא מוצא את עצמי ונדליסט, אפשר אפילו להגיד. הגעתי לענף וקצת שקעתי. זאת אומרת, מצאתי את העצמי, אתה יודע, אתה בפנים. בסופו של דבר זה משהו שהרגיע אותי ומיתן אותי. התחלתי ללמוד יותר טוב, התחלתי להתרכז הרבה יותר טוב. זאת אומרת, הרמת ריכוז שלי היום היא שאין כדוגמתה. זה משהו שהוא שואו, זה הרבה מעבר לאירוע ספורט של הרבה ענפים, זאת אומרת, זה מין הצגה כזו גדולה של כל העולם בא ומציג מה יש לו, בגדול. אני כבר רוצה להגיע לשם, זה משהו שאני רוצה לראות במו עיניי, זאת אומרת, שמעתי, ראיתי בטלוויזיה, ככה חקרתי פחות או יותר, אף פעם לא הרגשתי, זה משהו שאני כן רוצה כבר להרגיש. ההישג הכי גדול הוא מדליה, אין מה להסתיר, אבל מבחינתי מה שיספק אותי ואני כרגע בונה רק על הדבר הזה שביום שאני נחת פה במגורים אני יכול להגיד לעצמי, סרגי, עשית את זה כמו שצריך ולא יכולת לעשות את זה אחרת. אז אני אהיה מבסוט. אם תהיה מדליה על הדרך על הצוואר זה נורא נחמד.